בתרגיל 8 אומרים לך שיש לך סדרה חשבונית שהאיבר הרביעי, האיבר הרביעי אנחנו מסמנים ב-A4, גדול פי 3 מהאיבר הראשון. גדול פי 3 זה אומר 3 כפול האיבר הראשון זה A1. זה המשמעות של זה. עכשיו A4 אמרנו הוא מתפרק ל-A1 ועוד כמה דילוגים. במקום A4 אני יכול לכתוב. מ-1 ל-4, כמה קפיצות אתה צריך לעשות. יפה, שלושה דילוגים, בסדר? במקום A4 אתה כותב A1 ועוד 3D, וזה שווה ל-3A1, את זה העתקתי. עכשיו, את ה-A1 אני אעביר לצד השני, ואני מקבל ש-3D שווה ל-3A1 פחות A1, שזה כמו 3X פחות X. 3x פחות x כמה זה? 2x'ים, נכון? אז כאן זה יהיה לי 2a1. 2a1 שווה ל-3d. בסדר? זה משוואה אחת, אני יכול עוד לחלק את זה עוד קצת. נניח אני אחלק ב-2, בסדר? אז אני מקבל ש-a1 שווה ל-1.5d. בסדר? 3 חלקי 2, רשמתי 1.5. זה משוואה אחת. עכשיו, במשוואה השנייה אומרים לך, האיבר השביעי, נכתוב את זה כאן, A7, גדול ב-10 מהאיבר השני. אז זה A2, וגדול ב, המילה גדול ב, זה ועוד. אז זה ועוד 10. בסדר? במקום A7 אני כותב A1 ועוד כמה דילוגים. A6. 6D. בסדר? במקום A7 זה A1 ועוד 6 דילוגים. במקום A2 אני יכול לכתוב A1 ועוד דילוג 1, שם D. ועוד ה-10 הזה אני מעתיק. שים לב, הנה, תראה. במקום זה, כתבתי את זה. במקום זה, כתבתי את זה. במקום A4, כאן כתבתי A1 ועוד 3D. מאוד חשוב להבין את זה. הלאה. עכשיו אני רואה שיש לי A1 ו-A1 אותו דבר. כשיש לי שני ביטויים זהים, אני יכול לבטל אותם. ואז אני אעביר את ה-D לצד השני. אז אני מקבל 6D, ו-D עובר לכאן, זה פחות D. שווה ל-10. 6D פחות D זה בעצם 5D שווה ל-10. בדבר האחרון אתה מחלק במקדם. אז יוצא לך ש-D שווה ל-2. אופ, מצאתי את D. ברגע שמצאתי את D, אני יכול להציב את זה כאן. מקבל ש-A1 שווה, מציב את ה-D כאן, יוצא לי 1.5 כפול 2. 1.5 כפול 2 זה 3. אז אני יודע ש-A1 שווה לי ל-3. אז זהו, עניתי על מה שהם ביקשו. הם ביקשו למצוא את A1 ואת D. זה סעיף א'. נכתוב כאן סעיף א'. עכשיו, בב' ביקשו מה סכום 60 האיברים הראשונים. זוכר כמו שגאוס פתר? אז בואו נראה את זה ככה. סכום של ה-60 האיברים, קודם כל אני ארשום לבוחן, נשתמש בנוסחה SN, הנוסחה עם ה-A1 וה-D שמופיע בדף נוסחאות, ועוד פעם היצור הזה. סכל. הפעם זה יהיה יותר קל. אתה רוצה 60 איברים, אז אין בעיה, אתה רושם S60, שווה. במקום ה-N אני כותב 60. 60. אתה רואה, החלפתי את N ב-60. חלקי 2. פותח סוגריים. 2 כפול. את A1 אתה יודע? גילינו הרגע. מה A1? 3. ועוד. 그럼 מכין את זה, ואז נציב מה שאנחנו יודעים. ה-N אמרנו, ה-N זה 60, זה מה שיש כאן. רושם פה 60. וה-D, גילינו אותו בסעיף הקודם, זה 2.
עכשיו, מה שיפה כאן זה שזה לא משוואות ולא כלום. אתה סתם צריך לחשב את זה. 60 חלקי 2, 30. פותח סוגריים רובעים. 2 כפול 3, 6. זה 59 כפול 2. ואז אתה מוזמן ללחוץ את זה במחשבון אם אתה רוצה. יוצא לך 30 כפול, כל מה שבתוך הסוגריים, זה כפול זה, זה 118, ועוד 4, ועוד 6, סליחה, 118 ועוד 6 זה 120, ו4, וזה כפול זה 3,720. ואז אתה עונה סכום 60 האיברים, הוא 3,720. בסדר?